יפה, אז שבוע האופנה מתחיל היום, ממש עוד מעט, בשעה 9 בבוקר, בתל אביב, נכון? ואנחנו רוצים לומר, אני רוצה לומר בוקר טוב לאיתי יעקב. בוקר טוב. אקסנט, ולצדך מעצב מדהים, יוסף. בוקר טוב. בוקר. כן. תגיד, הקולקציה הזו שלך שתוצג בשבוע אופנה, זה לא שבוע, זה שלושה ימים בעצם. שלושה ימים, כן. כן. אבל נקרא לו שבוע. נקרא לו שבוע, האמת ההכנות אליו הם חודשיים, אז אפשר לקרוא לו שבוע. אז אתה בהשראת שנות ה-20 הצבת את הקולקציה שלך. זה בעצם התחיל מסרט שראינו בו שנקרא הכלב האנדלוסי, סרט מתקופה סוריאליסטית, סרט סוריאליסטי, ועשינו מין חיבור כזה בין תמיד שנות ה-20, הרבה מעצבים נגעו בזה, אבל החלטנו ללכת בפנטזיה שאם בשנות ה-20 היה גם קצת רוק אנד רול, אז עשינו איזה מיקס אנד מאץ' של ה-20s עם רוק אנד רול, וקראנו לקולקציה תככים ומזימות בשנות ה-20. רגע, זה מה שאנחנו רואים עכשיו? מה התמונות שאנחנו רואים עכשיו? זה דפינטלי אחת מהתמונות שאתם רואים. המון שחור לקיץ באופן מפתיע, ועשינו מין מיקס מעניין מאוד בין הפיל והגזרות של שנות ה-20 לפאנק, לרוק אנד רול, אבל בעדינות חיבור מעניין. טוב, שחור זה הבדור החדש. זה מאוד מרגש. הרבה קניינים מכל העולם, הרבה עיתונאים, ואני גם לאירוע הזה, אני בעצם הצבתי קולקציה למאסטיק 5 שתוצג באירוע הזה, לפני התצוגה שלי. רגע, מה אמרת את הסייט של אירוז? ששחור זה הבודו החדש.